אני מאחלת לך שאת האמא הכי טובה בעולם, ואני מאוד מקווה שאת השחקנית הכי טובה בכדורסל שלך, ואנחנו תמיד נעזור לך, ואת האמא הכי טובה בעולם, דיר ומנועה. אמא, אני מאחלת לך שלא יהיה לך עוד צעים מפריטות מהכדורגל או מהכדורסל. אני רוצה שתרוצי מאוד טוב על מקום ראשון, ואני רוצה שיהיה לך המון מתנות, ואני רוצה שיהיה לך חלום שנופלים מתנות מהשמיים. ואני רוצה שיהיה לך מאוד כיף, ושהמסיבה שלך תהיה טובה, ותזמיני המון חברות שלך, אבל שגם לי יהיה חבר, ובמיוחד תזמין את ענה של מאיה מאפריל. אמא, את האמא הכי טובה בעולם, ואני מאוד אוהב אותה. את תמיד עוזרת לי, ואת מאוד מצחיקה, ואני מאחל לך שתהני מהשיר הזה. Happy birthday